אז נעים מאוד, זו דניאלה מאלפת. כמו שאתן רואות, דניאל הגיע עם אור שרוף מהים ומלא פצעים. בהתחלה ממש חששתי מהתוצאה שהולכת להיות, אבל בסוף, עוד מעט תראו את התוצאה המושלמת שיצאה. החלטתי ללכת על עיניים טיפה מלוכסנות כאלה, אני מלחסנת לה את העיניים, לוקחת צללית חומה ומתחילה בעבודה. יאללה, הדבקתי לה ריסים מאלפות כאלה, טבעיות, כי העיניים שלה כאלה נדירות שלא ראיתי שום צורך לעשות יותר מזה. לקחתי את הקרם של בובי בראון, ואני מתחילה למרוח לה את הקרם על הפנים בצורה של החדרה לתוך האור. שמה לה שכבה נדיבה של הקרם, כי הפנים שלה טיפה יבשות, והיא הגיעה אחרי טיפול פנים, אז חייבת לפנק. שמה לה את המייקאפ של ארמני. וואו, איזה כיסוי נדיר. כל הדמומיות נעלמה לי. כל הדמומיות שהייתה לי וחששתי ממנה, אז פשוט נתתי כיסוי מלא והדמומיות נעלמה לי. שמתי קונסילר של דיור, אני תוחמת מתחת לעיניים ונותנת חיתוך. לקחתי את ההצללה של בובי בראון ועושה תחימה מושלמת על כל הפנים. וכמובן תחימה של שפתיים, תוחם מושלם של מק. ועוברת לאודם המושלם, הרבבתי איזה 5 גוונים ויצא לי תוצאה הכי מושלמת שיש. דניאלה מאלפת יצא נדיר, תודו שהיא פשוט בובה.